שלום לכולם, לי קוראים ענת אביעד, אני שחקנית, קומיקאית ומרצה, אבל לא תמיד זה היה ככה. אני באה מתחום הטיפול, הייתי בעברי עובדת סוציאלית, ואני יודעת שלכל אחד מכם יש איזה אירוע אחד קטן ששינה וטלטל את החיים שלו. מבחינתי, האירוע הזה היה במפגש הראשוני עם יוסי אלפי. כשאני פגשתי אותו ידעתי שהחיים שלי לא יחזרו להיות כמו שהם היו בעבר. המפגש בינינו הוליד את מופע הבידור הראשון שלי. כשלאחריו יוסי ניגש אליי ואמר לי, את יודעת, אני חושב שהמקום שלך נמצא על הבמה ולא בטוח שתוכלי להיות עובדת סוציאלית יותר. וכמה שהוא צדק, מאז שפגשתי את יוסי אלפי בקורס, החיים שלי הפכו להיות שונים לחלוטין. מאז אני רצה ומקפצת מבמה לבמה עם 5 מופעים שונים. ובכל פעם שאני עולה על הבמה אני זוכרת בדיוק איך הגעתי, מי נתן לי את ההזדמנות הראשונה ומי שינה את החיים שלי. יוסי, תודה רבה לך על הליווי הצמוד, על החברות הקרובה לאורך שנים, על האמונה בדרך ועל היכולת שלך להאיר לי את השביל הזה שהוא השביל המוביל בחיי. תודה רבה לך על הכל.